Fait que Kickstarter, ben, אתר שמה שהוא עושה, כל אחד יכול לבוא ולהגיד, אני רוצה להקים פרויקט, לא משנה, לבנות בניין, ואז הוא מפרסם את זה, וכל אחד יכול לתרום לו כמה שהוא רוצה. אם הוא קיבל את הסכום הכספי שלו, אז הפרויקט יצא לפועל, ואיזה יופי, ואם הוא לא הגיע ליעד שהוא קבע, אז הפרויקט בעצם נכשל, והכסף לא יעבור למי שהקים את הפרויקט, וזהו. בסדר, מובן? טוב, אז אני אתחיל. אני מכיר. נו. הדאטאסט שאני בחרתי שייך לקיקסטארטר, ושאלת המחקר שלי היא איך כל אחד יכול להעלות את סיכוי הצלחת הפרויקט שלו ולהגיע ליעד המבוקש. לרקע כללי, שקיקסטארטר אושר, רק אזרחי ארצות הברית יכלו ליצור פרויקטים, אבל משנת 2013 נפתחה אפשרות זו למדינות נוספות. אפשר לראות בגרף שהמדינות הראשונות אחרי ארצות הברית שהחלו ליצור פרויקטים הן אנגליה, קנדה, גרמניה ואוסטרליה. בגלל שרוב הפרויקטים נידונו לכישלון, נגלה עכשיו איזה פרמטרים יכולים להעלות את אחוזי הצלחת הפרויקט, כלומר השגת היעד. חשוב לי להדגיש שאני אתייחס למושג הצלחה אם פרויקט השיג את כל הסכום שביקש, כלומר היעד, וכישלון במידה והפרויקט לא השיג את היעד. נתחיל בבדיקה האם יש קשר בין זמן הרצת הפרויקט להצלחתו. בעבר המשתמשים יכלו להריץ את הפרויקטים שלהם בין יום ל-93 ימים, אבל כמו שניתן לראות בגרף הזה, שמציג סיכוי הצלחה לאורך זמן, הסיכוי להשגת היעד יורד ככל שהפרויקט רץ יותר זמן. אגב, הסיבה לעלייה ביום ה-61 היא שבשנת 2012, Kickstarter ביטלה את האופציה להעלות פרויקט ליותר מ-60 יום. אז העלייה ביום ה-61 מייצגת את נתוני הצלחת הפרויקטים מעל ל-60 יום, כלומר לפני שנת 2012. בגלל שבימינו פרויקטים רצים רק 60 יום, ורציתי שהאנליזה תהיה נכונה יותר, החלטתי להוריד את הפרויקטים שרצו מעל ל-60 יום ופחות משבוע. מידע זה היווה רק 2% מהדאטה-סט, כך שזה זניח. לסיכום, אפשר לראות שזמן הרצת הפרויקט משפיע מאוד על הצלחתו. לפרויקטים שרצים בין 7 ל-28 יום, יש סיכוי של מעל 50% להצליח. בגרף הזה אפשר לראות שהקטגוריות המצליחות, שמשיגות את היעד עם סיכוי הצלחה של מעל 50%, הן ריקוד, תיאטרון, קומיקס ומוזיקה. אם אתם מתחברים לאחת מקטגוריות אלו ורוצים להעלות פרויקט, יש לכם יתרון. אבל גם יש חשיבות לבחירת הקטגוריה לפי מדינה. למשל, מי שמשיק פרויקט קומיקס בשוודיה, יש לו סיכוי גדול יותר להצליח, לעומת מי שישיק אותו בארצות הברית, ואילו באנגליה אוהבים מאוד תיאטרון. עכשיו, אחרי שנבחרה מדינה לקטגוריה, כדאי להחליט על הסכום אותו תבקשו. הסכום המבוקש הוא קריטי להצלחת הפרויקט. אם תבקשו עד 250,000 דולר, יש לכם סיכוי של עד 40% לזכות בפרויקט לעומת 250,001 דולר. אבל הייתי חייבת לבדוק אם זה באמת נכון. כשהקטנתי את הבינים ל-5,000 דולר, גיליתי שבשביל שיהיו לי מעל 25% סיכוי הצלחה להשיג את היעד, אני צריכה לבקש עד 40,000 דולר. אם יש לכם פרויקט קטן עד 5,000 דולר, יש לכם סיכוי יפה להשיג את היעד, ואפילו לעבור אותו. כמו שאתם יכולים לראות בגרף הזה, מי שמגיע ליעד גם עובר אותו. בדשבורד מצאתי שיש משמעות לחודש השקת הפרויקט והקטגוריה. אחד זה אומר סיכוי גבוה להצלחת הפרויקט בחודש ספציפי, ו-12 זה אומר סיכוי נמוך להצלחת הפרויקט. למשל, פרויקט בתחום הייצוג כדאי להשיק בחודש אוקטובר. בנוסף, ראיתי גם שיש פרויקטים שמצליחים בזכות שהרבה אנשים תורמים להם. דינו פרויקטים שיש מעט אנשים שתורמים להם, אבל בזכות שתרמו סכום גבוה, הפרויקט הצליח. בזה אפשר לעזר לדעת אם לפרסם את הפרויקט למספר גדול של אנשים, או לפנות לאנשים עם בדיקה הקטגוריה. ועכשיו הגענו למסקנות הסופיות. מכל מה שהצגתי לכם, אני הצגתי שעל מנת להגדיל את סיכוי הצלחת הפרויקט, כדאי להריץ פרויקט בין שבוע ל-28 יום. ולתרום לכך שיהיו לכם מעל ל-50% הצלחה מהבחינה הזו. כדאי לכם לבדוק באיזו מדינה וחודש גדלים אחוזי הצלחה להשיג את היעד, על סמך הקטגוריה.
הראשי, אליו נשלח הפרויקט. לגבי יעד הגיוס המתחלוקה, כי כל פרויקט דורש סכום כספי שונה. אני רק יכולה להגיד שכמו שכבר אמרתי, שככל שסכום הגיוס עולה, סיכוי ההצלחה יורדים, ומתחת ל-5,000 דולר, יש לכם סיכוי גבוה להשיג את הסרט. תודה על ההקשבה. יש לכם שאלות? שאלות. כן, משהו? מדהים.